אני אקרא את השירים של עומר, שני שירים, שיר מחווה לרחל המשוררת. כשאתעורר ממיטת חולי, ארוץ חזרה לשדה, אל השמש שכבר צרבה בי עמוק מדי, ואתפכח מהזיות, ואהיה אדם לעצמי. והנה אתה כאן, עדיין עומד כאן, ידך לא מושטת, אלא נחה, אוחזת בשלווה בליבי השוטט כאב. והנה הכנרת, רק לשלוח יד ולטבוע בחלומות. תחבק אותי, כמו שהמציאות דורשת, ולא רק במילים הארוכות שלך. רק שתיעלם עדה שאתה כאן, ושלא היית חלום. השיר השני, נקרא בי קרע. נקרא בי קרע בין שחרור מוחלט, בין עצמי חופשי, חד פעמי, חולף ותלוש, לבין עבדות הרוח, פרק בהיסטוריה, חייל העם היהודי, גלגל, בורג. אני רוצה להיות הכל. ישראלי בלי ארץ, יהודי בלי היסטוריה, אדם בלי בני אדם. כמה פשוטים היו החיים אם אלחנדרו היה חלוץ, ואם הרומן הרע היה אותו רומן של רחל עם כנרת. אלא שהגברת גגה היא הזיה פוסט-מודרנית, והקשר בינה לבין רחל מקרי בהחלט, ובדהירה חסרת שליטה אני מתקרב אל הצומת שמחייבת בחירה בין השתיים, ביני לבין עצמי.